פרקי אבות, הספר מעט הכמות ורב האיכות, בו קופצו אמרותיהם החכמות של חכמי ישראל לדורותיהם. הספר מדריך את הקוראים בו לצמיחה אישית חיובית, לשמחה ולתובנה חדשה בחיים. הרב זמיר כהן בסדרת הרצאות, דולר ומלמד משנה אחר משנה, מתוך אוצר החוכמה היהודי. היום בשיעור נלמד בעזרת השם מסכת אבות, פרק ד', רבי נהוראי אומר, הווה גולה למקום תורה, ואל תאמר שהיא תבוא אחריך, שחבריך יקיימוה בידיך, ואל בינתך אל תישען. לא היה חכם ששמו הפרטי היה רבי נהוראי. יש אומרים שזה היה רבי מאיר בעל הנס, ועל שם שהיה מאיר עיני חכמים קראו לו רבי נהוראי. יש אומרים שזה היה חכם אחר, אבל זה היה כינוי של כבוד שהוא מטיל אור, לכן נקרא שמו בשם נהוראי. רבי נהוראי אומר, זה תואר של כבוד שנתנו לו. הווה גולה למקום תורה. כלומר, אדם שנמצא בעירו, והוא רוצה להתקדם, רוצה ללמוד תורה, אבל אין שם תנאים נדרשים כמו רבנים ברמה גבוהה שיכולים ללמד אותו כמו שצריך. אז הוא, יש לו נטייה, אומר לעצמו, בסדר, אני אשאר כאן, הרי לא קל לצאת לעיר אחרת. נשאר פה, נסתדר עם מה שיש, אני אלמד לבד, נלמד בספרים, נחכה אולי פעם איזה מישהו יעבור כאן, אולי פה ושם נצליח ללמוד באיזה דרך. על זה הוא אומר, הווה גולה למקום תורה. שווה לעזוב את מקום המגורים וללכת למקום, אם אתה רוצה באמת להיות תלמיד חכם, צריך לדעת, צריך להשקיע בזה. שלא ילמד את התורה בצורה חובבנית, אלא ילך לישיבה ברמה טובה, ברמה שמתאימה לשאיפות שלו, ושם יושב ויעסוק בתורה. יש מצבים שאפילו אדם שיש לו תורה בסביבה, יש לו איפה ללמוד, אבל הוא נמצא בחברה שתמיד מסיטה אותו, לוקחת אותו למחוזות אחרים, הוא רוצה להתקדם ושוב נופל. אז במצב כזה, אפילו שיש שם מקום טוב, הווה גולה למקום תורה, זה דבר שיכול לסייע לו כשהוא יוצא ממקומו ומגיע למקום חדש, מקום שלא מכירים אותו, שם יכול באמת לבנות את עצמו בצורה נפלאה. אבל רבי נהוראי במשנה כאן מדבר על מצב רגיל של אדם שנמצא באזור שהוא רוצה להתקדם, אבל אין שם איפה ללמוד ברמה טובה, ברמה שתוכל לפתח אותו. אז על זה אומר, הווה גולה למקום תורה. ואל תאמר שהיא תבוא אחריך. אל תאמר, אני יושב כאן ושהקדוש ברוך הוא ישלח אליי את הרבנים שילמדו אותי כאן אצלי ביישוב שאני גר בו. כל דבר שהאדם רוצה להשיג, צריך לעשות את ההשתדלות שלו. בעניינים גשמיים, אז צריך לעשות השתדלות סבירה, כמו שכותב רבנו בחיה בחובות הלבבות, שאדם צריך לעשות השתדלות סבירה, לחשוב לעצמו כמה הוא צריך כדי להתפרנס בצורה בלי מותרות וסתם בזבוזים, אלא כדי להתקיים בצורה טובה, בצורה סבירה, על פי הדרך שנהוג באותו דור להתקיים בו, אם זה דור שנהוג שיש רכב, שיש דירה, אז כל אדם לפי עניינו, לפי הצרכים שלו, שיהיה לו את מה שצריך שיהיה, ומעבר לזה, שיקדיש את הזמן לעסוק בתורה, במצוות, במעשים טובים, ויבטח בקדוש ברוך הוא שאם גזר עליו בראש השנה יותר, אז הוא ימצא את הדרך איך לשלוח את זה אליו. אז עושה את ההשתדלות הסבירה. בענייני תורה, האדם צריך להתאמץ בכל כוחו, בכל יכולתו. כלומר, כשמבחינת פרנסה יש לו את הסבירות של מה שהוא צריך, או שהוא עדיין צעיר, שהוא לא זקוק עדיין להתפרנס בעצמו, הוא לא צריך ללכת לעבוד, הוריו מפרנסים אותו. כמו נער, כמו בחור שהוריו באמת מעוניינים שישב ויעסוק בתורה, ותומכים בו ומסייעים לו, במצב כזה צריך שישקיע את כל כולו בעולם התורה. יתאמץ, על זה אומר, הווה גולה למקום תורה. ואל תצפה שהתורה תבוא אליך, אלא אתה תרדוף אחריה, אתה תראה איפה יש מקום שאתה יכול ללמוד בו ברמה שמתאימה לך, שתוכל להתפתח בצורה הכי טובה, וזה הנפלא ביותר, כי גם כשאדם יושב מול רב ושואל אותו שאלות, תלוי עם מי הוא יושב. יש הרבה רבנים, יש הרבה תלמידי חכמים, אבל יש דרגות שונות, כמו שבעולם הרפואה, יש רמות שונות, יש רופא רגיל, יש רופא עם שם בינלאומי, שהוא מצליח מאוד, יש לו מנתח שהוא עם ידע וידיים מאוד מיוחדות. ככה גם בתורה, יש דרגות שונות. אז גם אם נניח שיש לך אדם שאתה יכול ללמוד אצלו, אתה יכול לשאול, אבל יש הרבה שאלות שהוא לא יודע לענות, כי הוא עצמו עדיין לא למד את כל הדברים האלה, או שהסוג השאלות שלך זה סוג וסגנון שהוא לא עסק בתחום הזה. יש תלמידי חכמים שעסקו במסלולים מסוימים של תורה,
אבל במסלול שאתה מאוד מוטרד ממנו, בזה הוא לא עסק. אז על זה אומר, הווה גולה למקום תורה. תלך ותשב עם תלמיד חכם ברמה טובה, שאתה תוכל לשבת ולשאול ולדון, וכך להתפתח ברמות אחרות לחלוטין. כי אתה כבר משקיע את הזמן, תעשה את זה הכי טוב. ואל תאמר שהיא תבוא אחריך, שחבריך יקיימוה בידיך. פה הוא אומר את זה על דרך הסיבה. אם אתה תמתין ביישוב שלך ותרצה ללמוד שם, אבל לא תלמד במסגרת מסודרת שיש שם חברים שהם לומדים ומחדדים אחד את השני, גם מההיבט הזה אתה לא תוכל להצליח כמו שצריך. שחבריך יקיימוה בידיך. קיום של דבר זה חיזוק של דבר, שהוא נשאר יציב. מה שיכול לתת את החיזוק של התורה, שאתה באמת תחיה את התורה והיא תהפוך להיות חלק ממהותך, זה דווקא בדיבוק חברים. כלומר, כשיושבים, לומדים בחברותה, יושבים בשיעור, זה שואל, הוא מתרץ, לפעמים יש כיוון של שאלה שאתה לא חשבת על השאלה הזו. אבל כשהחבר שואל והרב עונה ואתה גם כן תורם את חלקך, זה עצמו גורם לקיום של התורה, לחיזוק של התורה באדם עצמו, שכך הוא מתפתח להיות תלמיד חכם. ואל בינתך אל תישען. זה אמנם פסוק, המילים האחרונות האלה של המשנה, זה פסוק שאומר אותו שלמה המלך בספר משלה. ואל בינתך אל תישען. כלומר, גם אם אתה אדם נבון, אל תסמוך להישען, זה מלשון משענת, כמו שאדם סומך על איזה דבר. אל תישען על בינתך, אל תסמוך על בינתך. כלומר, כמה שאתה חכם ונבון, אל תהיה בטוח שאתה תוכל להתפתח בצורה עצמאית לבד. וזה דבר שרואים אותו היום, מצוי שצעירים שמתחילים להתחזק בתורה ומצוות, לא פעם אני שומע מהוריהם שהוא יושב בבית, לוקח ספרים ויושב לומד לבד, לומד גמרא, לומד הלכות, והוא בטוח שככה הוא יהיה תלמיד חכם. זה לא נכון. על זה אומר התנא, ואל בינתך אל תישען. אתה לא יכול לסמוך על החוכמה שלך. כמו שהוכח שאנשים שלומדים לבד מגיעים להרבה טעויות, להרבה שיבושים, חושבים שמבינים והבינו הפוך ממה שבאמת הכוונה של הכותב באותו עניין. אז הוא הבין, ואחר כך הטעות שלו מולידה טעות נוספת, וזה הולך ומתגלגל. נבון זה יותר מחכם. חכם זה אדם שיש לו הרבה נתונים בראש, מתוך ניסיון חיים או מתוך שהוא קרא הרבה. נבון זה עוד יותר, הוא יודע גם לחבר פרטים וליצור רעיונות חדשים. אבל הוא אומר, גם אם אתה נבון, אל תישען, אל תסמוך על עצמך, כי כל אדם מועד לטעויות. חייבים להתחבר לשושלת של מקבלי ומוסרי התורה, מהיום ועד משה רבנו. כשאדם הולך לשיעור תורה ולומד תורה מרב, הרב עצמו איפה למד? גם הוא לא למד לבד, למד מרבותיו, בישיבה שהוא למד, והם איפה למדו? מרבותיהם, וכן הלאה עד משה רבנו. נעבור למשנה הבאה. רבי ינאי אומר, אין בידינו לא משלוות הרשעים ואף לא מייסורי הצדיקים. רבי מתיה בן חרש אומר, הווה מקדים בשלום כל אדם, והווה זנב לאריות, ואל תהי ראש לשועלים. רבי ינאי במשפט אחד נותן ומלמד הדרכה נפלאה ויסוד גדול לחיים. כי מה הוא אומר? אין בידינו לא משלוות הרשעים ואף לא מייסורי הצדיקים. מה הוא התכוון לומר בזה? למה הוא מחליט שלרשעים יש שלווה ולצדיקים יש איסורים? בגמרא כבר כתוב שכשמשה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא ואמר לו, הודיעני נא את דרכיך. הוא אומר לו, תלמד אותי את דרכי ההנהגה שלך. מה היה מוזר בעיני משה רבנו שהוא שואל את הקדוש ברוך הוא, ואומר לו, תלמד אותי כי אני לא מבין את דרכי ההנהגה. לכאורה דרכי הנהגה של בורא עולם הם יפים ובהירים ונכונים. אבל משה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא, כך אומרת הגמרא, שאמר לו, ריבונו של עולם, מפני מה יש צדיק וטוב לו ויש צדיק ורע לו? יש רשע ורע לו, יש רשע וטוב לו. כלומר, אמנם לא כל צדיק רע לו ולא כל רשע טוב לו. אלא אדרבה, בדרך כלל, כשאתה בודק מסלול חיים של בן אדם, אז אתה רואה שהרשע לא טוב לו והצדיק טוב לו. אבל משה רבנו שואל את הקדוש ברוך הוא, למה יש גם מקרים יוצאי דופן? הייתי מצפה שזה יהיה הפוך. הייתי מצפה שבאופן קבוע ועקבי, כל צדיק רק טוב לו בחיים, וכל רשע רק רע לו בחיים. אז הוא שואל את הקדוש ברוך הוא, למה יש גם מצבים כאלה שיש צדיק ורע לו, ויש רשע שטוב לו? והתשובה שהקדוש ברוך הוא ענה לו, שם בתורה כתוב שאמר לו, הנה מקום איתי, ושמתיך בנקרת הצור. וסקותי כפי עליך עד עוברי, וראית את אחוריי, ופניי לא יראו. כל המילים האלה הם מילים שיש בהם הרבה עומק. מה זה וראית את אחוריי? קדוש ברוך הוא אינו גוף ולא דמות הגוף. מה פה שאומר לו, אתה תראה את הגב, את העורף, אתה לא תראה את הפנים שלי.
מה זה וסקותי כפי עליך עד עוברי? אם הוא יחסה אותו, אז איך הוא יראה אחר כך? והקדוש ברוך הוא יש לו כף יד? מה פירוש כפי? הרמב״ם מסביר שאמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מבקש ממני לגלות לך סודות שנוגעים לכל ההיסטוריה כולה. הרי ידוע, אחת הסיבות של איסורי צדיקים זה גלגולים קודמים, כמו איוב שסבל בגלל שהוא היה גלגול של תרח. יש כל מיני חשבונות של מערכות מורכבות. אז אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני מוכן לגלות לך את ההסברים שלי, אבל הגילוי של להגיע להשגות כל כך גבוהות, זה דבר שיכול להטריף את האדם מדעתו, יכול להוציא אותו מדעתו, מרוב שצריך שכל מורכב, רק בורא עולם יש לו את החוכמה העצומה הזאת, לקבל תמונה מלאה ולדעת בדיוק את כל המהלכים. יש היום אפילו מחשבים שבני אדם פיתחו, שבמחשב אחד יש אין ספור של נתונים וחישובים וצירופים, מיליארדים של פעולות נעשות בעולם, והמחשב משקלל את הכל באותה שנייה. זה משל חיוור ביחס לחשבונות של בורא עולם, של כל הבריאה כולה, כל האנושות, כל ההיסטוריה, בעלי חיים, צמחים, עלה שנמצא בכל מקום, תולעים שמסתובבים. זה שכל בלתי נתפס. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אם אתה רוצה לדעת את כל החשבונות, אז תדע שאת הכל אתה לא יכול, אתה בן אדם. אבל הנה מקום איתי, ושמתיך בנקרת הצור. מה זה צור? לפי פשט הדברים, אדם פשוט שלא מבין בעומקים, חושב שיש איזה סלע עם איזה מערה, אומר לי, נשים אותך שם, אני אחסה אותך, אתה תראה את אחוריי, פניי לא יראו. אבל זה במשל של הדברים, הביאור של העומק של הדברים. הוא אומר לו, ושמתיך בנקרת הצור. הצור זה כינוי לקדוש ברוך הוא. כמו שכתוב בתורה, הצור תמים פעולו, ככל דרכיו משפט. צור זה סלע חזק, אז זה כינוי לבורא עולם על העוצמה שבו. אז אומר לו, ושמתיך בנקרת הצור, אני אפנה לך איזה מקום, כמו נקרה כזו, שאתה תוכל להיות שם, כדי שאתה תוכל לקלוט את הדברים עד כמה שבן אדם מסוגל להגיע. וסקותי כפי עליך עד עוברי. אני גם, אתה תישען עליי, על הצור, שלא תיפגע מזה, ובנוסף אני גם אגן עליך, כמו אבא ששם את, משוחח בידיו על הבן. לא שיש לו יד, אינו גוף ולא דמות הגוף, אבל דרך המשל אני אגן עליך, וסקותי כפי עליך, עד עוברי. כלומר, עד שאתה תקלוט את מה שאתה צריך לקלוט. אבל הוא אומר לו, אבל תדע שאחרי הכל, אל תחשוב שאתה תקבל תמונה מלאה, כי אתה עדיין בן אדם, אתה לא בורא עולם. וראית את אחוריי, ופניי לא יראו. כלומר, אתה תוכל רק לקלוט את הספה של הדברים, רק את הקצה, כדי להבין לפחות שיש סיבה לכל דבר. אבל ממש לקבל תמונה מלאה ולראות את כל האנושות וכל ההיסטוריה וכל אחד למה זה קורה לו ומה החשבונות, זה לא ברמה שבן אדם מסוגל לקלוט. לכן הוא אומר לו, וראית את אחוריי, את הסוף אתה תראה, של, את ההסבר של דרכי ההנהגה שלי, ופניי לא יראו. כי באמת יש כמה סיבות למה לפעמים טוב לרשעים ורע לצדיקים. יש מצב שהקדוש ברוך הוא נותן את שכרם של הרשעים, יש להם קצת מצוות שעשו, נותן להם את השכר בעולם הזה, כי אם המצוות שלה, שיש להם, הם לא יכולים להיכנס למקום שבו מנקים את הנשמות בעולם הבא. זה, יש להם מצוות, יש להם אור בנשמה. אז, ואם לא ייכנסו לאותו מקום, אז יישארו לא כאן ולא שם. לגן עדן לא יכולים להיכנס, כי יש להם כתמים של עבירות. להענש לא יכולים להיכנס, כי יש להם את האור של המצוות. מה עושה הקדוש ברוך הוא? נותן להם את השכר בעולם הזה. ואז יש לו פתאום את התרועץ שהוא מצליח, אבל כמו שכתוב שם במזמור שיר ליום השבת, איש בער לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת. בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן. והוא מתפלא, איך זה יכול להיות? אבל מה התשובה? ממשיך דוד המלך ואומר, להישמדם עד עד. ואת זה שעכשיו תורא אותו פורח ומקבל, זה בגלל להישמדם עד עד, שאחר כך הוא יגיע לאותו מקום, ששם מקבל את האיסורים שלו. רק צריך להדגיש, גם האיסורים שהוא מקבל אחר כך, הם עצמם לטובתו, כי הם גם נועדו לזכך אותו ולנקות אותו. זאת אומרת, זה שהוא מקבל עכשיו את, את השכר בעולם הזה, זה הפסד בשבילו, כי הוא גומר אחר כך את כל המצוות שיש לו. מצד שני, מגיע לעולם הבא, ושם יש לו את העניין הזה של להישמדם עד עד, שאין הכוונה ממש, יש בודדים שהגמרא אומרת עליהם, שהם ממש כמו נמחקים לחלוטין. אבל בדרך כלל, זה לא עד כדי כך. האדם אמנם צריך לעבור איסורים לא פשוטים, אם לא תיקן את עצמו בעולם הזה, אבל אחר כך שוב מקבל את שכרו על המצוות שעשה, או חוזר בגלגול. אם כבר אין לו יותר מצוות שעל ידם הוא יכול, כי כבר קיבל את שכרם בעולם הזה, אז צריך שוב לחזור בגלגול לעולם הזה. יש גם סיבות אחרות לגלגולים.
אז זה סיבה אחת שלפעמים רואים שהרשע טוב לו, אבל הטוב הזה זה באמת רע לו, כי זה גומר לו את השכר שלו. יש סיבה נוספת, כמו שהזכרנו קודם, גלגולי נשמות. שהאדם הוא באמת צדיק, אבל יש לו עדיין קטן מהגלגול הקודם, שבעולם האמת לא היה אפשר לנקות אותו מכל מיני סיבות, היה צריך לחזור לעולם הזה, ופה הוא מקבל את האיסורים כדי להתנקות מאותו דבר. יש עוד סיבות, יש באתר הידברות הרצאה שנקראת משמעות הסבל בעולם, שם הבאנו עוד סיבות שחזל לימדו אותנו על מצב כזה, שלפעמים צדיק רע לו ורשע טוב לו. אבל כאן נחזור לעניין, אומר רבי ינאי, אין בידינו לא משלוות הרשעים ואף לא מאיסורי הצדיקים. הוא בא לעודד ולנחם כל אחד מאיתנו. הוא אומר, אם אתה רואה אדם שרק טוב לו בחיים ואין לו שום צרות, אז זה מעורר נורה אדומה. אנשים אמנם שואפים להגיע למצב כזה, אבל אומר רבי ינאי, תדע לך שלראות אדם שהוא שלב כל ימי חיה ואין לו שום צרות, זה לא פשוט. כי הוא צריך מיד לפחד, אולי אני מקבל את שכרי בעולם הזה על המצוות שעשיתי. זה נקרא שלוות הרשעים. שלוות הרשעים היא לא מצב בריא. כי אם אדם יש לו שלווה ברצף כל ימי חייו, צריך לחשוש, אולי טוב לו עכשיו בגלל שהוא מקבל את השכר על המצוות שלו. ומי יודע איזה עבירות יש לו שהוא לא שם לב עליהן, שעליהן חס ושלום הוא עתיד להיטבע בעולם האמת. מצד שני יש איסורי הצדיקים. הצדיק שסובל לטובתו גם כן. להתנקות מהמעט עבירות שיש לו, ואחר כך בא לעולם הבא, מקבל את שכרו, כמו שכתוב שם בהמשך, צדיק כתמר יפרח, כארז בלבנון נשגה. לא כמו שהרשעים עליהם אמר שהם בפרוח רשעים כמו עשב. העשב צומח מהר, גם מתייבש מהר. אבל צדיק כתמר יפרח, הוא גדל לאט, אבל הוא יציב, כארז בלבנון נשגה. שתולים בבית השם, בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינובון בסבא, דשנים ורעננים יהיו. זה הצדיק. אז יכול להיות שעכשיו אתה רואה שיותר קשה לו, הוא סובל, אבל בסופו של דבר מקבל את שכרו לעד ולנצח נצחים. אומר רבי ינאי, אנחנו, אין בידינו לא משלוות הרשעים, יש לנו איסורים, כל אדם יש לו את הצרות שלו. מצד שני, גם לא איסורי הצדיקים, זה לא ברמה של אותם צדיקים שיש להם איסורים שבאים רק, מה שמוגדרים בלשון חז"ל בגמרא במסכת ברכות, איסורים של אהבה. יש איסורים של אהבה שהם מרוממים את האדם מבחינה רוחנית, שהם מזכחים אותו להגיע לרמות הרבה יותר גבוהות ממה שהוא היום. זאת אפילו שהוא נקי, אבל יש סוג של איסורים שגורם לאדם להתרומם לקומה יותר גבוהה, ואז הוא רואה את העולם ורואה את החיים במבט הרבה יותר רוחני, הרבה יותר גבוה, הרבה יותר אמיתי, ששוב, זה טוב לו, אף על פי שנראה כלפי חוץ משרוא אומר האדם הזה סובל, אבל זה טוב לו. הגמרא אומרת, איך ידע מאיסורים של אהבה? איך תדע שהאיסורים האלה הם איסורים של אהבה, שזו הדרגה הכי גבוהה של האיסורים? אם אתה רואה את האדם, שהאיסורים האלה לא גורמים לו לביטול תורה. הוא יכול להמשיך ללמוד כרגיל. על רבי אליעזר, בנו של רבי שמעון בר יוחאי, כתוב שלפני שהיה ישן בלילה, היה מבקש שיבוא עליו איסורים, והיה כל גופו מתפלא בפצעים. בבוקר כשהיה קם, היה מגרש אותם. היה אומר את זה, עכשיו צריך ללמוד תורה. אז בשינה שהוא נרדם, אז היה באמת גופו מלא פצעים, אבל כשהיה קם בבוקר, היה מסלק אותם כי רוצה ללמוד תורה. זו דרגה של אנשים שהיו ברמה שקשה, איפה אפשר היום למצוא אנשים ברמה כזו, ברמה רוחנית כזו גבוהה, שמביאים על עצמם איסורים לפי רצונם, ומסלקים אותם לפי רצונם, והכל באופן שלא יהיה שום ביטול תורה באותו עניין. אבל אנשים רגילים כמונו, אומר רבי ינאי, אין בידינו לא משלוות הרשעים ואף לא מאיסורי הצדיקים. במילים האלה הוא בא לנחם ולעודד כל אדם. לומר לאדם, אם היה לך רק שלווה, היית צריך להיבהל. אבל ברוך השם שיש גם איסורים. זה אומר שאתה לא שייך לשלוות הרשעים. זו הסתכלות מעניינת. שאומרת, אשריך שאין לך את שלוות הרשעים. שיש לך קצת איסורים, זה אומר שאתה במקום טוב. מצד שני, גם לא איסורי הצדיקים. האיסורים שיש לנו הם לא ברמה הגבוהה הזאת של איסורים של אהבה. אז מה הוא בא לומר? הוא אומר, לכן, עצה לכל אדם ואדם, שיראה את עצמו כבינוני. כמו שהרמב״ם כותב, לעולם יראה האדם עצמו כאילו חציו חייב וחציו זכאי. תמיד יראה את עצמך בתור אדם בינוני, להשתדל תמיד לתקן את מה שצריך לתקן, ויחד עם זאת לא לשקוע באיזה עצבות של דכדוך ושל ייאוש, כמו שיש כאלה שמרגישים, תשמע, אני כבר לא שווה כלום, אני נכשלתי בכל כך הרבה דברים, אין לי יותר תקווה, אין לי סיכוי. אז הוא אומר, אתה רואה שברוך השם,
אתה במצב של אמצע, אתה לא יכול לשפוט את עצמך שאתה חס ושלום במקום כזה ירוד. שהרי אתה אין בידך לא משלוות הרשעים ולא מייסורי הצדיקים. נמשיך הלאה. רבי מתיה בן חרש אומר, הווה מקדים בשלום כל אדם. זו העצה טובה שהוא אומר, הוא לא מדבר בצורה שלהקדים בשלום כל אדם עד שאתה תראה תימהוני. הולך ברחוב, כל אחד שרואה אומר לו שלום, שלום, כשלא מקובל כך באותו דור לנהוג בצורה כזו. אבל הכוונה, אנשים שאתה מכיר אותם, אל תחכה שהוא יגיד לך שלום. או שתעשת עצמך כאילו לא ראית אותו. אל עד רבה, תחייך אליו, שלום, בוקר טוב, מה שלומך? אתה בא לעבודה, בוקר טוב, תקבל את האנשים שמגיעים באווירה טובה, הווה מקדים בשלום כל אדם. חז"ל אומרים על רבן יוחנן בן זכאי, שהיה גדול הדור בזמנו, שמימיו לא קידם אותו אדם באמירת שלום, אפילו גוי בשוק. הוא היה אדם מאוד מפורסם. וכשהיה הולך ברחוב, כולם היו נרגשים ממנו. והיו עומדים ומתפעלים ומסתכלים עליו כשהיה עובר. אבל הוא עצמו היה מקפיד, שהיה פונה לכל אחד בחביבות. היה הוא הראשון שאומר לו שלום, וככה פונה לכל אדם, אפילו גוי בשוק. למה זה צלם אלוקים? כל אדם באשר הוא אדם, היה יודע לתת לו את הכבוד. יהודי אסור לו להתחתן עם גוי, זה משהו אחר. אבל מצד היחסי אנוש וכבוד וזהירות מגזל, בדברים האלה צריך להיזהר בגוי כמו ביהודי. ממשיך רבי מתיה בן חרש ואומר, והווה זנב לאריות ואל תהי ראש לשועלים. יש כמה ביאורים במשפט החשוב הזה. פשט הדברים, הווה זנב לאריות, כלומר, עדיף שתתחבר לחברה שהם כולם ברמה רוחנית גבוהה, שהם כולם תלמידי חכמים. אף על פי שלידם אתה לא נחשב מי יודע מה. ליד אחרים שהם עמי ארצות לא יודעים כלום, אתה מאוד חשוב בעיניהם. וליד תלמידי חכמים מופלגים, אתה לא נחשב אדם גדול, כי הם הרבה יותר ממך. אבל הוא אומר, עדיף יותר להיות זנב לאריות, כי אז אתה מתפתח, אתה לומד, אתה מחכים, אתה נבנה יותר. ואל תהיה ראש לשועלים. זה עדיף מאשר להתחבר לחברה ירודה, אף על פי שהם לא מקולקלים. מי שמקולקל, אז ראינו כבר למעלה, הרחק משכן רע ואל תתחבר לרשע. מילא צריך לברוח. אבל כאן יש לך בחירה, אלה טובים ואלה טובים. רק אלה תלמידי חכמים מופלגים, שהם יותר ממך, ואלה תלמידי חכמים שהם פחות ממך. אז הוא אומר, תדע שעדיף לך להתחבר לאותם שהם יותר ממך ולהתפתח הלאה, מאשר להתחבר לאלה שפחות ממך, ואתה עצמך מקבל כבוד, אבל אתה בעצמך לא מתקדם בשום פנים ואופן. פה הוא מדבר מצד להתחבר, לא מבחינה זו שאתה הולך ורוצה ללמד אותם, עד רבה. וזה כתוב, והווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. כלומר, עד רבה, אתה תתחבר אליהם, תקרב אותם, תחזק אותם, גם אם לא ברמה שלך. זה התפקיד של כל אדם, לא רק לדאוג לעצמו, צריך לקרב. אבל פה הוא מדבר לא כשאתה הולך לעזור לאחרים, אלא אתה בוחר לעצמך חברה שאיתה אתה הולך לחיות, באופן שאתה לא אמור ללמד אותם, אלא רק אתה חי איתם. אז בזה אומר, תמיד עדיף להתחבר לאריות, כדי שתוכל להתקדם יותר, אפילו שאתה נשב שם זנב, שווה. ואל תהי ראש לשועלים. אף על פי ששם יכבדו אותך יותר מכולם. זה ביאור אחד. עוד ביאור, כשקצת מעמיקים בדבר, האריה הוא חשוב, הוא נכבד, מלך החיות. אבל הזנב שלו הוא לא עשיר כמו הזנב של השועל. השועל יש לו זנב מרשים, פרווה גדולה, בעבר היו עושים מזה הרבה מעילים. האריה שיש לו זנב פשוט ולא מרשים, דרכו תמיד, כשהוא שמח והולך, אתה רואה את האריה שהוא יכול להרים את זנבו לגובה, מעל ראשו. הראש נמצא פחות או יותר בגובה של הגוף, ואת הזנב הוא מרים כלפי מעלה. לעומת זאת, השועל, שיש לו זנב מאוד מרשים ומכובד, הוא תמיד משפיל אותו למטה. כך דרכו של השועל, להשפיל למטה יותר מאשר להרים למעלה. וגם בזה יש מסר לאדם. אם אתה אדם חשוב ונכבד כמו אריה, אתה לא צריך לחשוש מלרומם את מי שנחשב פשוט ולא נחשב בחברה. תרומם אותו, תגביה אותו מעליך, תחמיא לו, תשבח אותו. כמו אריה, לא חושש להרים את הזנב הפשוט שלו. למה? כי אין לו במה להתבייש. הוא יש לו את המכובדות שלו בתור אריה. אז יש פה איזה זנב כזה שהוא לא מכובד, אבל הוא יכול להרים אותו לגובה. מה שאין כן, אדם שהוא כמו שועל, שהוא כלום, לא שווה שום דבר,
אז גם כשיש אדם נכבד שהוא בבחינת פרווה ומכובדות, הוא מנסה להשפיל אותו, מנסה להוריד אותו למטה. למה? כי הוא מרגיש, אם אני רומס אותו, עכשיו אני נהיה חשוב. אבל אם אתה באמת חשוב, אתה לא צריך לרמוס אחרים כדי להיות חשוב. תהיה כמו האריה. אם אתה אריה, אתה יכול להרים את כולם, אתה לא זקוק להוריד אותם כדי להיחשב בעצמך נכבד. זה עוד מסר שמסתתר במילים, הווה זנב לאריות, ואל תהיה ראש לשועלים, שתתנהל בצורה כזו. נעבור למשנה הבאה. רבי יעקב אומר, העולם הזה דומה לפרוסדור בפני העולם הבא. התקן עצמך בפרוסדור כדי שתיכנס לטרקלין. זה משפט מפתח שצריך לנהל את האדם במשך כל החיים, בכל פעולה שהוא בא לעשות. הוא אומר, תדע לך שהעולם הזה דומה לפרוסדור. מה זה פרוסדור? זה המסדרון הזה שהוא לקראת האולם המפואר, לקראת האולם הענק. על זה אומר, התקן עצמך בפרוסדור, תתארגן בפרוסדור, תכין את הבגדים שלך יפה, תתכונן, כדי שתיכנס לטרקלין. רק עם בגדים יפים יכניסו אותך לאירוע המכובד של כל האנשים המכובדים והחשובים שנמצאים שם. אבל אתה צריך להתכונן לפני. אם לא תכין את עצמך לפני, איך תיכנס לטרקלין? אומר אותו הדבר, כשאדם חי בעולם הזה, צריך לזכור שהעולם הזה דומה לפרוסדור בפני העולם הבא. אדם שאין בו דעת, הוא חושב שהפרוסדור זה העיקר. הזמינו אותו למשל לחתונת פאר באיזה מלון יוקרה, הוא נכנס ללובי של המלון, רואה נברשות, רואה קורסאות, אומר איזה חתונה יפה, מתפעל, יושב שם כל הערב, ולא מבין למה אין אוכל באולם, למה החתן והכלה עדיין לא הגיעו. הוא יושב ומתפלא, אבל הוא מתפעל, איזה יופי. פתאום 12 בלילה, רואה כולם יוצאים, החתונה נגמרה, הוא לא אכל ולא שתה ולא היה. למה? כי הוא נתקע שם, במסדרון, נתקע בלובי. כך אדם שחי בעולם הזה, והוא לא חושב, תשמע, זה רק הלובי, זה המסדרון. יש את הטרקלין העיקרי, ששם אתה אמור באמת ליהנות ולשמוח. אז נכון שיש פה כל מיני דמיונות, דברים נחמדים שאתה רואה אותם בעולם. כמו שכותב הרמח"ל בתחילת מסילת ישרים, שהאדם לא נברא אלא להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו, שזהו התענוג האמיתי והעידון הגדול מכל העידונים שיכולים להימצא. הוא ממשיך ואומר, וכל מה שיחשבו בני האדם לטוב, אינו אלא הבל ושב נטעה. ככה הוא מגדיר את הדברים. בעולם הזה אתה שואל, מה נקרא טוב? אני אומר לך, רכב מפואר, אומר לך, בית יפה, כל מיני הנאות וכדומה. אבל הוא אומר, תדע, מצד האמת זה רק הלובי, זה הבל ושב נטעה. ומסכן אדם שמתמקד בזה, ובגלל הדברים האלה מפסיד אחר כך את כל הטרקלין, שזה כל העתיד שלו, כל חיי הנצח. הרי העולם הזה כולו, ביחס לחיי נצח של העולם הבא, למה זה דומה? כמו שתיקח איזה כביש בין עירוני ארוך מאוד, יש בארצות הברית כבישים נראים אינסופיים כאלה. ותיקח עט, ושב שם בכביש, תעשה נקודה על הכביש. מה הנקודה הזאת ביחס לכל הכביש הארוך הזה שמחבר בין מדינות שצריך מטוסים בשביל להגיע ממדינה למדינה? יש כבישים שגם מחברים מדינות. הנקודה הזו ביחס לכל הכבישים האלה זה כלום. כל החיים בעולם הזה שאדם חי בתקופת העבודה, יש זמן העבודה ויש זמן קבלת השכר. זמן העבודה ביחס לזמן קבלת השכר זה כמו שאתה שם נקודה בכביש אינסופי. ככה זה כל זמן העבודה, כמו הנקודה הזאת, שאדם חי בתוך גוף בעולם הזה, בתקופה שיש לו יצרים וניסיונות ואתגרים. אם את הנקודה הזאת הוא עובר בשלום, אם יש נתנו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, יש בודדים שמגיעים גם מעל 80. רוב האנשים סביבות 80 כבר עוזבים את העולם. האדם שמסתכל על העשרות שנים האלה ביחס לחיי נצח, שזה אין סוף, הוא רואה שזה כלום. רק העולם מלשון העלם, הוא נותן מין תחושה של ניפוח כזה, בלבול האדם, שכאילו שפה זה העיקר. אז הוא הולך ומשקיע את עיקר זמנו בענייני החומר של העולם הזה, והוא לא חושב, תשמע, זה רק הלובי, זה המסדרון, יש את הטרקלין העיקרי, ששם אתה אמור באמת ליהנות ולשמוח. אז נקרא שוב את דבריו של רבי יעקב, דברים מאוד יסודיים. העולם הזה דומה לפרוסדור בפני העולם הבא. התקן עצמך בפרוסדור כדי שתיכנס לטרקלין. זה משפט שכדאי לשנן אותו הרבה עד שיודעים אותו בעל פה, וכל פעם שיש ניסיונות להעלות אותו ולהיזכר בו. נעבור למשנה הבאה. הוא היה אומר, יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא, ויפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. אומר רבי יעקב עוד דבר, יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא. לכאורה זה סותר את ההמשך.
אחר כך הוא אומר שיפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. איך זה מסתדר? אבל הפירוש הוא בהתחלה הוא מדבר על הערך של הדברים, ואחר כך הוא מדבר על העונג של הדברים. מבחינת ערך הדברים, הוא אומר, תדע שבעולם הבא אתה כבר לא יכול לעשות כלום, לא יכול לפעול. כשאדם בעולם הזה, כמו שכתוב בפסוק, כל אשר לעשות בכוחך עשה. כל זמן שיש לך את הכוח ואתה נמצא בתוך גוף בעולם הזה, תעשה. כי אין מעשה וחשבון ודעת וחוכמה בשאול אשר אתה הולך שם. אחרי שאדם מגיע לקבר, זה השאול שהפסוק מדבר עליו, אחרי 120, הוא כבר לא יכול לעשות כלום. הוא יכול להניח תפילין, יכול לקיים מצוות. הגאון מווילנה בכה בדמעות לפני שהוא נפטר, תלמידיו לא הבינו, הוא שכל דקה שלו הייתה קודש לתורה, למה הוא בוכה? אמר להם שהוא נזכר במצוות ציצית, שפה בפרוטות כמה עולה לקנות ציצית. כל שנייה שאדם עם ציצית בעולם הזה, המונה של המצוות בעולם הבא פועם. זה רץ, ממש מריץ מצוות, כמו המונה של התחנת דלק, שרואים איך המספרים רצים. ככה יש מצוות שהאדם שם עליו ציצית, והמונה של המצוות שלו רץ. הוא אומר, ועכשיו אני עוזב עולם כזה נפלא, שאפשר לעשות עוד ועוד מצוות, וללכת לעולם הבא, ששם לא יכול לקיים, אפילו ציצית כבר לא יכול לקיים שם. על זה הוא אומר, שיפה שעה אחת, בתשובה ומעשים טובים, תשובה שמתקן את העבר, מעשים טובים שהוא בונה בהווה, בעולם הזה, מכל חיי העולם הבא. כי חיי העולם הבא זה כבר זמן קבלת המשכורת. זה כמו אדם שמגיע למקום שיש לו, נותנים לו איזה שעה לאסוף יהלומים מהחוף. אז כשהוא יורד בלהט וממלא סקים ביהלומים, שהוא יודע שכל יהלום שווה מיליונים, אז הוא בהתרגשות עצומה. אחר כך כשהוא עולה לאונייה, זהו, אומרים לו נגמרה השעה, צריכים להפליג. הוא עולה עם כל הסקים שלו, אז מצד אחד הוא שמח על כל הסקים שהוא צבר, אבל יש לו את הצוויתה בלב שאני מפסיד זמן נוסף שהייתי יכול להיות כאן. כי אם הייתי יכול להישאר פה, הייתי מביא איתי עוד כמה סקים. צריך לזכור תמיד שהגוף הוא כלי נפלא. למה ביהדות יש כל כך הרבה הלכות לשמור על בריאות הגוף? לאכול דברים בריאים ולהתעמל ולהאריך ימים ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, ממש מצווה. לכאורה גוף זה חומר. אבל התשובה, כי כמה שהכלי הזה יותר מאריך ימים, יותר רענן, פחות תרוד, ככה גם אתה יכול לבנות את הנשמה שלך במשך יותר שנים. אדם שאוכל דברים לא בריאים ומביא על עצמו מחלות ומת בגיל צעיר, כמה מצוות מביא איתו לעולם הבא? פחות. אלא אם כן, מראש קבעו לו שהתיקון שלו זה 20 שנה. יש אנשים מראש, לפני שבא לעולם, קבעו לו שזה הזמן שלו. אז הוא אומר שבזמן הזה הוא יכול לסיים את התיקון, אז זה משהו אחר. אבל יש אדם שקובעים לו שהוא יחיה 80 שנה בעולם, אבל יש לו בחירה. כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה שאדם ישמור שבת, אבל יש לו בחירה שהוא לא ישמור שבת ובסוף הוא מפסיד מזה. כך גם פעמים שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם אריכות ימים, 80 שנה למשל, והוא יש לו בחירה למות בגיל 30. למה? כי הוא מזיק לעצמו ואחר כך הוא מפסיד. כל דקה שהוא בעולם הזה יכול לצבור לעצמו עוד תורה, עוד מצוות, עוד מעשים טובים. זאת אומרת שהגוף, אנחנו מצד אחד צריכים לשמור עליו, לא הופכים אותו לפולחן. זה בעצם ההבדל בין תרבות היהודית לתרבות היוונית, האלילית ועוד תרבויות אחרות, ששמות את הגוף במרכז. היהדות מאוזנת, שומרת על הגוף, אבל בתור כלי לעבודה הרוחנית. כי כל זמן שהנשמה בתוך הגוף, היא יכולה להיבנות, אף על פי שיש מאבק ביניהם. הגוף הוא חומרי, יש לו צרכים חומריים, גשמיים. הנשמה היא רוחנית, שהיא שואפת למקומות גבוהים לחלוטין, במקומות אחרים, לא מה שהגוף רוצה. ויש כמין מאבק בין חומר לרוח, בין גוף לנשמה, במשך כל חיי האדם. אבל כשאדם מתגבר על היצרים של הגוף, משליט את הרוח על החומר, הבנייה הזאת שנעשית לנשמה, היא הופכת להיות יציבה ברמה כזו, שמלווה אותו אחר כך במשך כל חיי הנצח שלו. לכן ניתן להמשיל את הגוף למכשיר כושר. כשרוצים לתת המחשה למה הגוף דומה, ביחס לנשמה, כמו מכשיר כושר. מכשיר כושר הוא נגד השרירים של האדם, אבל אנשים מוכנים לתרוח ולשלם על זה, כי על ידי שאני מתגבר על המכשיר, הוא בונה את האדם, הוא מעצב אותו. כך גם הגוף הוא נגד הנשמה, ועל ידי שאדם מתגבר על היצרים של הגוף, על פי ההנחיות שיש לו בתורה, אז הנשמה הולכת ונבנית. כך בכל ניסיון שיש לאדם במהלך ימי חיים. לכן הוא אומר שיפה שעה אחת של תשובה ומעשים טובים בעולם הזה, מכל חיי העולם הבא, זה מצד הערך של הדברים, של כמה שאתה יכול להשיג. אבל מצד העונג, הוא אומר שתדע, לגבי העונג זה הפוך.
ויפה השעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. פה עכשיו הוא עובר לדבר על רמת ההנאה. קודם דיבר על הערך של הדברים, עכשיו הוא מדבר על רמת ההנאה. מה זה קורת רוח? קורת רוח פירושו של דבר, הנאה שהיא עדיין לא נחשבת ההנאה המרכזית. כמו אדם שעובר ליד מאפייה ומרגיש את הריח הטוב של העוגות שיוצאות, זה נקרא יש לו קורת רוח. הוא עוד לא אכל את העוגה עצמה. אבל רק הריח כבר עושה לו טוב, זה נקרא קורת רוח. זאת אומרת, אדם שאפילו עדיין לא נהנה בגן עדן עצמו, אלא רק קצת קורת רוח, ככה מהאווירה שמסביב. על זה אומר יפה שעה אחת, זמן מועט אפילו, של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. מה זה כל חיי העולם הזה? אין הכוונה שתיקח את ההנאות של אדם אחד, ותרכז אותם, ותיתן אותם בבת אחת. כי זה רק בן אדם אחד. גם אם תיקח את ההנאה של כל תושבי ארץ ישראל, כל אחד ואחד, מיליונים של אנשים, תחבר את ההנאות שנהנו כל החיים, בלי הצרות שלהם, רק את ההנאות. כל אדם יש לו הרבה רגעים של הנאה ואושר. תיקח את כל ההנאות האלה של מיליונים, תרכז את הכל בבת אחת, אותם שזכו בכל מיני דברים, בכל מיני בשורות טובות, סוגי הנאות, מאכלים וכו'. תרכז את הכל בגלולה אחת, אין דמיון שיכול להכיל עוצמה כזו של הנאה. זה עדיין לא נקרא כל חיי העולם הזה, כי זה רק ארץ ישראל. תיקח את כל תושבי כדור הארץ. מלכים, שליטים, עשירים, הנאות של עניים, כל סוגי הנאות שיש בעולם, תרכז את הכל, זה עדיין לא נקרא כל חיי העולם הזה. כל חיי העולם הזה פירושו כל סוגי הנאות שהיו לבני אדם, מאז בריאת העולם, מאדם הראשון, עד שיבוא המשיח. תיקח את כל ההנאות של מיליארדים על גבי מיליארדים של בני אדם, תרכז את הכל בגלולה אחת, אי אפשר אפילו לנסות לדמיין למה זה דומה. אין. כשאדם נמצא בתוך הגוף, הוא מוגבל גם ביכולת ההנאה שלו וגם ביכולת הסבל שלו. כשאדם בתוך גוף, החומר מגביל אותו. אז יש גבול להנאה. למשל, אסור לבשר לאדם בבת אחת בשורה טובה, כי עלול לקרוס, לקבל שבץ ולמות. מצד שני, תענה בן אדם יותר מדי, הוא גם ימות, הוא יקרוס. בעולם הבא זה לא כך. אין גבול לא לצד הזה ולא לצד הזה, לא לרמת ההנאה ולא לרמת הסבל. שם זה נשמה, נשמה היא רוחנית, שם אין גבולות. לכן חז"ל אמרו לנו, תדע לך שיפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. זאת אומרת שתבין, פעמים שהיצר מפתה את האדם להיכשל בעבירה, למה? הוא אומר לו, תהנה. צריך לענות ליצר, לא משתלם לי להנות עכשיו הנאה כזו קטנה, ולהפסיד אחר כך הנאה שהיא פי מיליארד, מיליארד זה קצת, אבל כוונה שזה בלי סוף, ביחס להנאה הזו. זה כמו שבאים לאדם, אם הוא ילד קטן, בן שנתיים, ומראים לו סוכריה ביד אחת, וצ'ק של 100 מיליון דולר ביד השנייה. מה אתה רוצה? לאיפה הוא יושיט את היד? הוא חסר דעת, הוא יושיט את היד לסוכריה. אבל אם הוא בוגר ומבין, הוא מסתכל בבוז על הסוכריה, תביא את הצ'ק, זה משהו אחר לחלוטין. כך כשאדם נמצא בניסיון, בפיתוי של יצר הרע שמנסה לפתות אותו למשהו, צריך לזכור, מה אני רוצה פה להרוויח? איזו הנאה מסוימת? ההנאה הזאת היא כלום ביחס למה שלעתיד לבוא, האדם יהנה בחיי נצח. רק היצר הרע מבלבל את האדם על ידי מזומן, מראה לו סוכריה. הוא אומר, תשמע, זה רק נייר, זה רק צ'ק, בסדר, אבל הצ'ק הזה יש לו כיסוי, זה של מלכו של עולם, זה לא סתם צ'ק שאולי יחזור, של בורא עולם, זה צ'ק שבוודאי יש לו את הכיסוי שלו. עוד דבר שצריך להתבונן, כשיש לאדם פיתוי של יצר, הסתכל לא רק מצד השכר שהוא עתיד לקבל. לפעמים השכר לבד, הוא מרגיש הפיתוי, היצר בוער בו, קשה לו להתגבר. אבל צריך לדעת שגם מבחינת המחיר שישלם על זה, זה לא משתלם. זה כמו שאם יש אדם מאוד רעב, הוא לא אכל כמה שעות. מהבוקר לא אכל, ועכשיו כבר שעות אחר הצהריים. והוא רעב. יבוא אדם ויציע לו פלאפל, הוא יגיד בסדר, דווקא אוכל טעים, שווה לאכול. אבל אם יאמרו לו שהפלאפל הזה יעלה לך 50,000 דולר, הוא יסכים? אף על פי שנכון, זה נראה וזה טעים וזה באמת חשוב לי עכשיו. אבל לשלם על זה סכום כזה, גם על סטייק הוא לא ישלם סכום כזה. כי זה לא שווה. צריך לראות מה כנגד מה, נחכה עוד חצי שעה, נגיע הביתה, נאכל שם. כך אותו דבר, כשיש לאדם פיתוי של יצר, צריך גם לומר, אם מרגיש שהצד של השכר לא נותן לו מספיק כוח, צריך גם לזכור את הצד השני, שגם המחיר שמשלמים לא שווה. בשביל ההנאה הזו של עכשיו אחר כך לסבול כל כך הרבה,
המחיר הזה לא שווה בכלל. וככה יפוגג ממנו את היצר הרע. כמו שהגמרא אומרת מסכת ברכות, שכשאדם מרגיש שקשה לו להתגבר על היצר הרע, אז יש שם כמה עצות שחזל נתנו, ובסוף אמרו, אם רואה שזה לא עוזר וזה לא עוזר, מה יעשה? יזכיר לו יום המיטה. זאת אומרת, ידמיין עכשיו שהגיע, הרי כולנו בסוף עוזבים את העולם. כדור הארץ היה מלא אנשים לפני 150 שנה, אבל היום אין אפילו אחד בעולם שנשאר. זאת אומרת, זה דרכו של העולם. שאנשים באים לעולם, חיים, יום אחד עוזבים את העולם, והולכים לעולם הרוחני שלהם, כל אחד לפי מעשיו שעשה בעולם הזה. אז כשהוא זוכר את יום המיטה, והוא אומר, רגע, יום יבוא, שאיפה הוא יהיה, מסתכל על בית כברות, על הר הזיתים, רואה כל כך הרבה מצבות. כל מצבה זה בן אדם שכמוני חי ופעל ועשה, והיום מה הוא? נמצא שם מתחת המצבה הזאת. אז מה יצא לו מכל העבירות שהוא עשה? מה יצא לו מכל ההנאות שהיו לו שלא כדין? וכך האדם מהביל את ענייני העולם בעיני עצמו. לכן הוא אומר, צריך לזכור את העניין הזה, שיפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. והמשפט הזה באמת מהביל את כל ענייני העולם, הופך אותם להבל, כמו שאמר שלמה המלך, הבל הבלים, אמר קהלת, הבל הבלים, הכל הבל. זה אומר בתחילת הספר, וחוזר על זה בהמשך. ובסוף הספר מה הוא אומר? הוא זכור את בוראך בימי בחורותיך, בימים הנבחרים שלך, כשאדם בחור זה ימים הנבחרים. בטרם יבואו שנים אשר תאמר אין לי בהם חפץ. יש ימי הזקנה שכבר אדם מרגיש עייפות ודכדוך, אבל הוא אומר, תדע לך, זכור את בוראך בימי בחורותיך. כשאתה עדיין צעיר, אז תזכור כי תדע שכל השאר, כל ענייני העולם הזה, הבל הבלים אמר קהלת, הבל הבלים הכל הבל. חזר על זה כמה פעמים על המילה הבל, כדי להביל את ענייני העולם מכל זווית ומכל כיוון אחר. נעבור למשנה הבאה. רבי שמעון בן אלעזר אומר, אל תרצה את חברך בשעת כעסו, ואל תנחמנו בשעה שמתו מוטל לפניו, ואל תשאל לו בשעת נדרו, ואל תשתדל לראותו בשעת כלכלתו. רבי שמעון בן אלעזר נותן כאן הדרכה ביחסי אנוש, מה קורה בזמן שאתה רואה את חברך, או אשתך, או בעלך, או שכן, לא משנה מי, בזמנים של מתיחות מסוימת. הוא בא להדריך חוכמת חיים את האדם, כי ההדרכה הזאת היא בניגוד לאינטואיציה הטבעית, לדחף הטבעי שיש לאדם, לתחושות שהוא מרגיש שצריך לפעול באותה שעה. רוב האנשים מרגישים, כשרואים בן אדם במתח, בזמנים של לחץ, מנסים לבוא ולעזור לו. על ידי כל מיני דיבורים, על ידי מילים, לנסות להוריד את המתח, להועיל לו. אז הוא אומר, תדע לך שיש זמנים שעדיף לשתוק. כי אם עכשיו אתה תבזבז את הנשק בעיתוי הלא נכון, אתה גם תרגיז אותו יותר, כי זה לא הזמן, וגם אחר כך, כשתרצה לבוא ולומר, דבריך לא יתקבלו. כי כבר השתמשת בנשק הזה של הניסיון להרגיע. מה הם הזמנים האלה? על זה הוא אומר, אל תרצה את חברך בשעת כעסו. כשאתה רואה אדם כועס בפניך, הוא אומר, תדע מה הוא עשה לי, כך וכך, ואני עכשיו אראה לו. יש זמנים שאתה רואה את האדם בוער, ועדיף לשתוק באותה שעה. כי אם אתה תפייס אותו, תגיד לו, שמה, זה לא כמו שאתה חושב, אז הוא יכעס גם עליך, ויכלול גם אותך ביחד איתו, ושום דבר טוב לא יצא מזה. כמובן לא מדובר שאתה רואה שניים שרבים. שניים רבים בפועל, פיזית, מכים אחד את השני, ודאי תלך להפריד ביניהם. אבל כשאדם נמצא עכשיו בבית, והוא רק רוטן, כועס מאוד, האישה חוזרת מהעבודה, והיא עכשיו רוטנת וכועסת על מה שקרה שם בעבודה. ואתה יודע שאם אתה תנסה להסביר לה את הצד השני, היא רק תתרגז יותר. היא תגיד שגם אתה לא מבין אותה. אז בזמנים כאלה, אל תרצה את חברך בשעת כעסו, תן לו שירגע מהכעס. אחר כך, כשהרגש לא בעוצמה שהייתה לפני, אתה יכול לפתוח את הנושא ולנסות להרגיע אותו, להראות לו גם את הצד השני של המטבע, כדי לפייס אותו, שיוכלו אחר כך להגיע לשלום. ואל תנחמנו בשעה שמתו מוטל לפניו. כשנפטר לאדם מישהו, התחושה שלו מאוד מאוד קשה באותה שעה. לבוא ולהגיד לו דברי נחמה, הוא לא פתוח לקבל, הוא נעול לחלוטין. המילים עוברות לידו, הוא לא שומע שום דבר, יכול גם לכעוס עליך שאתה מדבר איתו כעת. לכן הוא אומר, אל תנחמנו בשעה שמתו מוטל לפניו, כלומר, כל זמן שהמת עדיין לא נקבר. לאחר הקבורה, חוזרים הביתה, מתחיל השבעה, אז זה זמן של נחמה שהאבל יותר פתוח לשמוע. ואל תשאל לו בשעת נדרו. כשאדם נודר נדר, ואחר כך הוא רוצה להתיר את הנדר, יש אפשרות של התרת נדרים, ישנם נדרים שצריך לעשות לו פתח, לאחר ששואלים אותו,
אילו היית יודע שיתפתח כך וכך, היית נודר? אילו היית יודע שיהיה כך וכך, היית? אם הוא אומר שלא, אז אפשר להתיר. יש בהלכות נדרים, יש פרטי דינים בעניין הזה. כשאתה רואה אדם נודר, למה? כי הוא עכשיו בלהט של נדר, אני נודר כך וכך. אם אתה עכשיו תנסה מיד למצוא פתחים, אם היית יודע כך, גם היית נודר. עכשיו נגיד שלפני דקה, התשובה הייתה שלא, אם הייתי יודע ככה, לא הייתי נודר. אבל בגלל שאתה שואל אותו, והוא עכשיו בלהט של נדר, אומר כן, על דעת זה אני נודר. אומר לו, ואם יהיה ככה, גם על דעת זה אני נודר. אז מה עשית? רק הזקת יותר. תן לו שירגע מהלהט של הנדרים, שעכשיו הוא כועס ונודר על זה, נודר על ההוא. אחרי שירגע, אז יהיה אפשר לדבר. כמו שכתוב על אביה של רחל, אשתו של רבי עקיבא, שבן כלבה סבוע, זה היה אביה, הוא הדיר אותה ואותו מכל נכסיו. ואחר כך היה קשה מאוד למצוא להם, למצוא לו פתח, כדי שישאל על נדרו ויוכלו להתיר. בשעה שאדם נודר, אל תישאל לו על נדרו. ואל תשתדל לראותו בשעת כלכלתו. יש מצב שהאדם נתפס בכלכלתו. קרה לו דבר לא נעים. או פיזית קרה לו דבר לא נעים, ואין לך מה לעזור לו עכשיו. למשל, הוא החליק בבוץ. אדם מכובד שהחליק בבוץ, וקם. פעמים שדבר ראשון הוא מסתכל אם מישהו ראה אותו איך שהוא החליק. ואתה ראית, ואתה רואה שאין מה לעזור לו. אם יש מה לעזור, לך תעזור לו. אבל אין מה לעזור, אז עדיף תפנה את הראש כאילו לא ראית. לפחות שירגיש בנוח שלא התבזיתי לפני אנשים. או אדם בזמן שאתה רואה אותו שהוא חוטא במשהו, נכשל באיזו עבירה כלשהי. ואתה יודע שאם הוא ידע שאתה יודע, הוא מאוד התבייש באותה שעה. ואין בזה תועלת. אחר כך תמצא את הדרך איך לנסות לדבר איתו, איך צריך לתקן, אולי למצוא דרכים באופן שהוכיח, תוכיח את עמיתך ולא תיסע עליו חטא בלי לבייש אותו. אבל אל תראה לחברך בשעת כלכלתו, כלומר בשעה שהוא נתפס במעשה לא טוב, אל תבייש אותו עוד יותר. יש מקרים מאוד נדירים שזה לתועלת העניין, שצריך בשביל לעזור לו לתקן את עצמו, אבל זה צריך הרבה שיקול דעת. כך גם רואים אצל הקדוש ברוך הוא, שבזמן שאדם וחווה אכלו מעץ הדעת, הוא לא מיד בא להוכיח אותם. רק אחרי שתפרו לעצמם חגורות. הרי הקדוש ברוך הוא יודע כל שנייה מה קורה, למה צריך להמתין עד שיתפרו לעצמם חגורות? מכיוון שידע שעכשיו שהם מתביישים בעצמם שהם בלי בגדים לאחר שחטאו, הוא גם יתגלה אליהם וישאל אותם על החטא, אז הם יתבזו לחלוטין. לכן נתן להם קודם זמן שיתפרו לעצמם חגורות, שלא ייראה להם בשעת כלכלתם. ומזה אדם צריך ללמוד גם לעצמו, כך גם בחינוך של הילדים, לא כל דבר לא טוב שהילד עושה, כבר צריך להראות לו שתפסנו אותו וראינו, ופעמים יש מצבים שלפעמים צריך להעלים עין, כאילו לא ראינו. הכל בשיקול דעת, הכל בחוכמה, באופן שהילד ייבנה בצורה הכי טובה, באופן שיהיה תועלת גם לחברה הכללית וגם לאדם עצמו.